נציגות היהודית הולכת לפטרוניוס ואומרים לו, גם אנחנו אומרים, יש לך שתי אפשרויות. או שתחזור, שים לב לשתי אפשרויות של היהודים, או שתחזור, או שתהרוג אותנו, כי חיים לא ניתן לזה לעבור. עכשיו, הם אומרים לו... בדקה אחת שנותרה לך, הנמשל. הם אומרים לו יותר מזה. הם אומרים לו, אין לנו נשק ביד. ולכן, עדיף שאנחנו נעשה את העבודה, אנחנו נהרוג את הילדים, נהרוג את הנשים, ואחרי זה נהרוג את עצמנו, ואז תלך לאן שאתה רוצה, שים את הפסל בהיכל. אתה שואל, איפה הרגע? נכון. זה רגע אמיתי בתולדות האומה. לא עושים מהם, זה לא פוליטיקה, זה לא מפלגות, זה רגע של חיוניות. יש איזו אמת שצומחת מהארץ, שהם שומעים צלם בהיכל, נעמדים, כל המפלגות, דתיים, מסורתיים, חילונים, כולם נעמדים, אומרים, עד כאן, עברת את הגבול. וזה רגע שהסיפור רק נגמר בזה, שעד שהתגלגלו את כל הגלגולים של המכתבים האלה, רצחו את הקיסר ברומא. ואז הגזרה עברה. ועל זה אנחנו חוגגים בכ"ב בשבט. אז יכול להיות שאחד המסרים והתובנות של חג החנוכה זה שלאור הנר הקטן והדקיק, אנחנו צריכים תמיד לבחון איפה עובר הגבול האישי, הלאומי, הרוחני שלנו, שבו אנחנו רואים עד כאן יכולת הספיגה שלנו לסבול אלבונות והשפלות עוד הייתה, אבל איזה קש קטן שישבור את גב הגמל היהודי. ששם אנחנו מתגלים בנר הקטן שלנו. אז אני רוצה היום, א', להודות לך, גם לאחל לך חג שמח, וגם להזמין אותך, אחרי שנאמר לך חג שמח, וגם להזמין אתכם. הצופים להדלקת נרות חנוכה, עוד כמה דקות, אתם תדליקו נרות בבית או בכל מקום אשר אתם נמצאים בו. קודם כל להדלקת נרות חנוכה, ואחר כך תדליקו את נרות השבת. מוצאי שבת יהיה הפוך, קודם כל הבדלה, ואחר כך נרות חנוכה. מדי יום נשדר כאן בערוץ הראשון טקס של הדלקת נרות ממקום כזה ואחר. את הפעם הראשונה, את הנר הראשון, בחרנו להדליק ביחד עם ילדי רחשי לב בתל השומר. רחשי לב זאת עמותה שמפעילה ומקיימת הוספיס וטיפול וליווי של ילדים חולי סרטן, לא עלינו, משפחותיהם, בתקופת הטיפול. העמותה המקסימה הזאת מלווה אותם, תומכת, עושה את כל הדברים כדי לחמם ולהעיר להם את הלב, ואנחנו בחרנו לקחת את העמותה במקום שלה עם הילדים החמודים ומשפחותיהם, עם להקת הרבנות הצבאית, עם החזן הצבאי הראשי, סגן אלוף שי אברמסון, ואיתם בתל השומר. הדלקנו את נרות חג החנוכה. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, אליהם, אל הילדים, אל השמחה, אל הסופגניות, להדלקת נרות חנוכה, לכם ולביתכם. חג חנוכה שמח ושבת שלום. אני סער צביק, רוכב מרוצים מקצועי באליפות ארצות הברית. כשאני על המסלול, אני תמיד מסתכל כמה צעדים קדימה, כי שנייה אחת יכולה לעשות את ההבדל בין מקום ראשון לעשירי. ולתת את המקסימום, אני חייב גיבוי מלא מצוות מקצועי. בחיים כמו על המסלול, אני עובד עם הטוב ביותר. משלוחים, אני עושה רק עם אירוסטאר. אירוסטאר מתמחה באריזה ושילוח בינלאומי של חפצים אישיים, רכבים ופנויים לארץ.